כתוב אין אדם עולה לגדולה, אלא אם כן עמד בניסיון קטן. כל גדולי עולם שתמצאו בעולם, הם צמחו וגדלו מדבר קטן. שהשם ניסה אותם בדבר קטן והם עמדו בו. לא דבר גדול. דבר גדול הרבה אנשים מוכנים לנסות לעמוד בו. תראו, יש תחרויות. כולם רוצים לעמוד דברים גדולים. דברים קטנים? מי? קטנים מעבירים, עזוב אותי, מה אתה תן שטויות בחייך? תביא דברים צניים, מה אתה מביא לי דבר שטותי? ואנשים לא מבינים שהסוד טמון בקטנות. אומר רבנו יונה בשערי תשובה, בהתאחרו מן התשובה יהיו עוונותיו ישנים, וישכח יגונם, ולא ידאג להם כאשר בתחילה. כל בן אדם שצריך לשוב בתשובה, אם הוא מתאחר, הוא יחזור בסוף, הוא יחזור. אבל בינתיים הוא מתאחר. איך אומרים? מרגיעים אותנו. אל תדאג. תאמין לי שאני חושב על זה, בסוף אני אחזור, אתה תראה. אבל בינתיים מה? אומר לך רבנו יונה, כשאתה מתאחר מן התשובה, אז העוונות שלך כבר מתיישנים. היגון, אם היה לך, כבר נשכח. ואתה כבר לא דואג מהם בתחילה, וגם התשובה שתעשה היא כבר תשובה כללית, היא אמירה בעלמא, אין פה חרטה אמיתית, אין פה יגון, אין פה דאגה, אין פה כלום, כבר די, התרגלת. אז בואו נראה מה טמון אפילו ברגע אחד אם מתאחרים. אנחנו נגלה עכשיו סוד גדול שהתורה מגלה לנו, מה יכול אדם להפסיד בגלל רגע אחד של איחור?